מה קורה? מה קורה? שעה שלישית שלנו. בוא נאמר בוקר טוב לנינט. בוקר אור. מה שלומך? בסדר. כמה זמן לא היית פה? נכון. ממש מלא. שנים. שנים. באמת שנים. כן. אני באה פה ושם לביקורים חטופים, אבל כן. אבל את גרה בלי. נכון. כי לפעמים יש כל מיני ידיעות רכילות כאלה, רשמה את ביתה לגן, נכון? יש כל מיני כאלה, מנסים לרמוז שאת חיה פה. נכון, אבל אתה מאמין לרכילות? כאילו, אולי... אין לי ברירה, אני כזה פטי, אני קורא, אני אומר, טוב, נו, כנראה זה נכון. כן. אז רגע, לגמרי חיה בלוס אנג'לס, נכון? כן. איך זה עובד? באמת איך זה עובד? מה? מה מהדברים? כאילו החיים, חיים שם בתור מוזיקאית שעובדת ומנסה כאילו, את יודעת, כן, לפרוץ שם. עובדים נורא קשה, קמים כל בוקר, אתה יודע, יש איזה מין מנטרה כזאת ש never give up, יש לי את זה אפילו פה על היד. כן. כן, כי אתה יודע, שם זה להתחיל הכל מההתחלה, ושלוש שנים אנחנו כבר שם, ועכשיו דברים מתחילים לקרות. דברים? כאילו, כן. באמת? שותלים את אתה יודע, את הזרעים בתוך האדמה, משקים, מים, שמש, אוויר, ואז זה קורה, אבל צריך הרבה סבלנות. כן, נראה לי הפיתוי to give up הוא גדול. כל יום. אז מה זה אומר? אבל מה עושים? קמים בבוקר ומה עושים? קמים בבוקר, כותבים, מקליטים שירים חדשים, נפגשים עם אנשים חדשים שפותחים לך את האופקים, מרחיבים לך את האופקים, ואתה יודע, בתוך כל זה אתה גם לומד מי אתה ומה אתה. במיוחד כשאני שם אנונימית לחלוטין, אז יש לי הזדמנות לגלות את עצמי מחדש כל הזמן. ומופיעים המון, המון, ב-LA, בניו יורק, זה כל הזמן. אז בהתחלה, אתה יודע, הקהל הוא לא, אף אחד לא מכיר, אז יש מעט אנשים, ואז בפעם הבאה שאתה חוזר למקום, זה גדל וגדל וגדל, וככה אתה מרגיש את ההתקדמות, כאילו זה ממש צעד צעד. ויש רגעים, אבל נגיד ברגעי משבר כאלה, שאתה אומרת, מה היה לי רע, אני אחזור לארץ, אני אקליט שירים, קצת יותר דומים לסוג שמצפים ממני, ואני לא יודע, עושה קמפיינים עד לרגע שאמרת, אני אקליט שירים, זה היה נכון. כאילו, כן, יש רגעים כאלה, ברור. שאתה אומר, מה היה לי? זה הרגעים, זה הדארקנס שמשתלט, כאילו מבחינת אתה יודע, הספק הזה שדופק לך פה בקצה של המוח ואומר לך מה את עושה, למה את צריכה את זה, כי אין מה לעשות, כשאתה במקום שנוח לך, אז נוח לך, וזה נוח, ואתה יכול להסתכל על זה כעל דבר חיובי, ואתה יכול גם להגיד אוקיי, אבל איפה, אז איך אני אתפתח אם נוח לי, מה... איפה האתגר? מה אני עושה כדי לפתח את עצמי, כדי ללמוד משהו חדש? נכון, אבל בנוחות יש הרבה מאוד פעמים מין שקר כזה של התפתחות, שאתה אומר לעצמך, אם נוח לי, אז כנראה שאני עושה משהו נכון, וזה טוב, וזו אבולוציה, וזה. נכון, אבל אז כשאתה מתחיל לשאול את עצמך, אוקיי, האם אני במקום הנכון, האם אני עושה את מה שנועדתי לעשות, כשהשאלות האלה מתחילות, אז יש איזה מין דחף לעשות משהו אחר, להיות במקום אחר. אני לא יודעת, אני עכשיו, זה ה-state of mind, כאילו, עכשיו יש הרבה סיפוק ממה שאני עושה, אבל יש גם המון רגעים של וואו, זה הארדקור, זה קשה. כן, במיוחד בלוס אנג'לס, נראה לי שזאת עיר שמגיעים אליה כולם מכל העולם כדי לנסות להצליח, ואז פתאום, ואת עובדת, וזה סתם קופץ לי עכשיו שם, פתאום מגיעה איזה בילי אייליש כזאת. כן. ומהחדר שלה בבית, כן. כובש את העולם. לגמרי, שאני ארוסה עליה ברמות, כן. כמובן. אבל כשהיא מגיעה והיא מציבה איזה רף, אז אתה אומר, אוקיי, זה יפה. זה כיף גם שהדבר הזה שנקרא בילי אייליש, היא כל כך מצליחה והיא עושה מוזיקה, בוא נגיד, מאוד טובה. טובה. מאוד. אז אתה אומר, אוקיי. זה כיף, זה מדהים, כמה שיותר, כן ירבו, וכן, זה עושה לך גם לא, זה מגרה אותך, זה מגרה אותך לעשות ולעבוד ולהצליח, כן, בטח, להסתכל רק על הצד הזה, לגמרי. מכירים אנשים שם בתוך התעשייה? זה קשה לחדור פנימה מן הסתם, לא? מכירים, כן, אבל זה לא... אני כאילו פחות באסכולה של... להתערבב? כן, נטוורקינג ומינגלינג. אני פחות בזה. את יודעת, אני חושב על זה עכשיו,
את לגמרי הפוך נגיד ממה שסטטיק ובן אל ניסו לעשות כשהם ניסו לכבוש את ארצות הברית, כי הם באו כאילו מלמעלה עם חיים סבן עם כל הכסף וההשקעה וכאילו להצניח את אותם על הראש של של האנשים, ואת כאילו בדיוק הפוך, זאת אומרת זה לא הצליח, אבל את בדיוק הפוך, את דווקא מלמטה, מהרגליים, מהמועדונים הקטנים, מהמקומות. כן, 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 אני מאמינה בזה, אני מאמינה ב... טוב, אני גם קצת אול סקול בחשיבה, אני לא יודעת אם זה לטובתי או לרעתי בהקשר הזה, אבל אני מאמינה שאתה צריך לעבור את הדרך הזאת, ללכת, להופיע במקומות, במועדונים קטנים, והקהל... זה מה שאמרתי קודם, כשאתה מרגיש את זה גדל, זה מין תחושה כזו בלב שאי אפשר להסביר. זה נכון, זה חייב להיות נכון. זה אמיתי, אתה מבין? בניין צריך יסודות, זה חייב להיות נכון. בדיוק, בדיוק, בדיוק. וגם יש משפט נורא יפה מהטאו, שאני ממש, כל פעם שאני רוצה לוותר, או חושבת על לוותר, המשפט הזה ממש מלווה אותי. הוא אומר, כל בניין של 9 קומות מתחיל מדלי של אפר. כן. וזה כל כך נכון, זה כל כך נכון. וצריך לסחוב את דליי האפר. בדיוק, בדיוק. כן. וכן, לבנות את זה לאט לאט. ואני שם. מה נשמע? כאילו לא ממש לא מכל, מה נשמע? הבנתי. כי יש את הסינגל האחרון שלך, ויש את השיר שאנחנו ביקשנו, כי זה שאנחנו נורא נורא אוהבים. אז מה את עושה קודם? מה שאתם רוצים, אני פה ברשותכם. תחליטי, את האורחת. אני האורחת, טוב. אנחנו נספר בינתיים שיש לך הופעה חגיגית במועדון התיאטרון ביום חמישי. עשרה באוקטובר, נכון. כן? נכון. זה אמצע סוכות? לא. זה בדיוק יום אחרי יום כיפור. יום אחרי יום כיפור. כן. אז בדיוק שתהיו טהורים מלאים בסליחה ומצפון נקי, תוכלו לענות. נכון, את עם ברי סחרו ופולטרנק, מערכת. נכון. וגם במוצש, את ברדסטוק, באמפי פארק רענן, אז זה גם שודר כאן באקו 99 FM. יס, איזה כיף. אוקיי. אז מה עושים? מה נשמע? סבבה. בדיוק. נשמע את Self-Destructive Mind. זה הסינגל האחרון מתוך, כן, האלבום באנגלית החדש. אוקיי. שהבוקר הזה יעזור לי. טוב. When you wake up in the middle of the night, am I still on your mind? Cause times are changing. And if you have a friend or someone to talk to, you keep it all to yourself. You keep it all to yourself. Destructive mind, would you let me in? Would you let me in? Would you let me in? Two birds hanging on the wire of hope, elusive denial, cause times are changing. Forget everything you told me. I keep it all to myself. I keep it all to myself. I keep it all to myself. I'll let you in, I'll let you in, I'll let you in.
self-destructive mind. Don't let anyone cut down the wire. I'm still waiting for you to come clean. And I know, yes, I know you're so tired. תגידי, את כותבת את המילים? אני כותבת הכל. תודה רבה, גם המבטא, כאילו סוף, זה שיעורים או החיים? החיים. לא פשוט, ממש מבטא טוב. איזה כיף, זה כשהייתי ילדה, פשוט הייתי נרדמת עם הרדיו טייפ על המוח שלי, באמת, עם מוזיקה בלועזית, וככה למדתי. וגם בברלי הילס, כמובן. כן, באתי להגיד, מה אני בשידורים חוזרים של פרנץ? ברור, ברור. זה פשוט מרים את המבטא, כאילו. ברור. אבל זה מבטא של כסף שם, לא? לא, זה, אתה יודע, זה באמת החיים אבל, כי זה באמת מין להקשיב כל הזמן למוזיקה, וזה איכשהו נכנס לך לתת מודע. את ראית את האיחוד של בברלי? לא. את בברלי החדש? לא. אני לא בטוחה שאני רוצה גם. את רוצה רק את הפרק הראשון, אחר כך את לא רוצה יותר. אוי, כן? אבל תראה, את הראשון זה מצחיק. אבל מה עם דילן? זה in memoriam. ברוחו. זה ברוחו, בדיוק. זה בדרכו של דילן. לא, זה לא. מורשת דילן. מורשת דילן. זה בעייתי, כן. תגידי ב... סליחה, איפה אותי לך? סתם, הייתה לי שאלה אינטרסנטית אחר כך. אתה יכול לשאול אותה. בואו נוריד את זה מהמאה. לא, זה באמת לא דרמטי, לא דרמטי. זה גם מגדיל את זה עכשיו. זה לא, סתם רוצה לשאול למה היא מאזינה, כי סוף שלפני כמה הרבה שנים נינה דיברה הרבה על ג'ף בקלי. ולא הכרתי אותו לפני שנינה דיברה עליו. אשכרה. כן. וואו. ואז הלכתי ושמעתי וזה, ואמרתי, וואלה, באמת. ומה חשבת? שזה טוב. הוא איננו איתנו, נכון? הוא איננו איתנו. כן, לא מזמן, כמה שנים. כן, מזמן. מזמן? כן, 25 שנה. אה, כן, מפה לשם. אז אוקיי, דילן בלבל אותי. למה אני מקשיבה? וואי, לא כל כך הרבה, אבל כן, אין ספק שג'ף תביע את חותמו בי, באיכשהו, הוא השפיע עליי מאוד, מעבר למה ש... כשאתה מקשיב למוזיקה ואתה אומר, וואי, זה יפה, זה הרבה, זה היה הרבה יותר משמעותי מזה. כן, אבל ועכשיו, מדברים של עכשיו, חוץ מבילי אייליש? חוץ מבילי אייליש, שאני באמת הרוסה עליה, יו, היא באמת משהו מיוחד, היא משהו אחר, היא אחר. כן. יש את פורטוגל דה מן, שהם להקה ממש מהממת, שאני מאוד אוהבת אותם. כן, אני מכיר אותם. אתה מכיר? יש שיש שם שאנחנו מסמיעים. זה נכון? לא, זה משהו אחר. זה Human, זה מישהו אחר. מייקל קיוונוקה. מייקל קיוונוקה זה ההוא שעשה את החידוש לסמואל רוברט דה ריינבו שהוא נורא יפה? כן? לא נראה לי. הנה גם אתה. אנחנו שנינו היום, נו. סבתא וסבא. לא. רגע, תכף אני אגיד לך מה שלא אני מכיר. אתה מכיר את Little Cold Heart? ככה נקרא השיר? Cold Little Heart. Cold Little Heart, בדיוק, כן. זה שיר מהסדרה. Cold Heart, כן. זה אלבום נגיד, שכשהקשבתי לו בפעם הראשונה, זה מתחיל ברצועה, זה מתחיל עם השיר הזה, אבל זה מתחיל עם 4 דקות. אני הרגשתי שפינק פלויד כאילו... they're back, כי אתה מקשיב לאלבום וזה הכל אינסטרומנטלי 4 דקות וזה... ולא עושים כזה יותר, לא עושים יותר אינסטרומנטלי 4 דקות. נכון, נכון. 30 שניות דרופ. נכון, נכון, בגלל זה זה היה לי... קשבתי לזה ואמרתי, וואו, מה זה הדבר הזה? וכל האלבום מושלם, אני ממש ממליצה. גם לשמוע את זה ברצף. למרות שאת אולד סקול, אולד סקול, אבל האלבום שלך הוא בספוטיפיי, בגוגל מיוזיק, באמזון מיוזיק, נכון? בכל ה... כן, זה לא קשור אליי, כן. ובאפל כמובן. ובאפל כמובן, נכון. אפשר לשמוע את זה. כן, כי יש גם משהו, אני מתחילה להבין את כל עניין הקדמה, אבל אני לא משתפת את זה כל כך. את מתעדכנת נגיד באזנות, בהורדות, לא? לא מעניין אותך? בכלל לא, בכלל לא. אולי זה, אני לא יודעת, אולי זה לא נכון, אבל לא, אני לא, אני מתעסקת בלעשות, כאילו, כן.
מה נשמע עכשיו? נראה לי גם כאילו בהצליחה, בגלגול, בכל מיני גלגולים קודמים, היה מן הסתם אובר התעסקות בכל מיני תופעות חיצוניות, ובגלל זה עכשיו כאילו אולי יש רצון להתנקות מכל מיני דברים. בגלגול הקודם שלי אתה מתכוון? כן, בגלגולים קודמים שונים, התחלתיים שכאלה, במסגרת את ליה אפר. שהתחלתי להתגלגל. ליה אפר האלה שצריך לסחוב בגילאים צעירים. בדיוק, בדיוק. יש מצב, האמת שאף פעם לא הייתי, לא הייתי בקטע הזה, ואולי גם זה, בגלל זה היה גם פער נורא גדול, עד שהבנתי שאני צריכה באמת באמת פשוט לעשות ולהשקיע ולהתפתח במקום ב... מה יגידו, מה אומרים, איך אומרים, למה, כמה. כן, כן, זה כבר באמת, אבל לא... אין חרטות. לא, לא, אין. בכלל, בכלל. תודה לאל. Cool for you. כן. מה נשמע? את מדברים. סליחה שאני כל הזמן זה שכאילו... כן, צהל, אתה מה קורה? יהיה לנו מספיק זמן, אני מבינה. לא, לא, כי אנחנו בסוף כבר. בסוף? סוף, סוף. שיר וביי כזה. שיר וביי. אז את מדברים. באמת? כן, טוב. אוקיי. את אוהבת אותו? אני אוהבת אותו מאוד. יופי. כן, כן. זה גם שיר שהטקסט שלו, אפרופו גלגולים וההתחלות, וההתחלה של הגלגול בגלגול שמתחיל, זה גם שיר שכתבתי בדיוק על הרעש הזה של ה... מדברים וכמה ואומרים ולמה ואיך והכל כאילו מוכתב. אז זה מתחיל ככה. איך אני שוב נופלת לשם, מסתכלת במראה, אותו פרצוף, ולפעמים רוצה להיות לרגע מישהו אחר, בלי לנסות ולהבין את העולם, להיות טיפשה ורק להיות. אבל במקום לדבר אני בורחת מעצמי, בורחת מאמת, לפעמים מכמה אני מעדיפה לשתוק, אני מעדיפה לשתוק. אנשים הם לא באמת יודעים מהי משמעות מילה, הם מבקשים להישמע חדי לשון, יודעי דבר שמבינים, הם מדברים ומדברים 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 כדי למלא את החלל, לברוח מעצמם, לברוח מאמת, לפעמים מכמה, אבל אני מעדיפה לשתוק, אני מעדיפה לשתוק. תקשיבי, את שרה ממש ממש יפה. תודה, איזה כיף. ממש ממש יפה. רעדתי בטירוף, תודה. וואו, באמת, באמת. איזה כיף, תודה רבה. אז אולי גם אתה תבוא להופעה. כן? לא, אני בחול. אתה בחול. כן, זה כזה בחגים. זה יצא לך טוב, כאילו. תפרנו פה חושה ארוכה. תודה רבה שבאת נינת. תודה לכם, איזה כיף. ומה, ושיהיה הכי בהצלחה בעולם. תודה רבה. שגם... תחזיקי.
שאני אחזיק. חשוב להחזיק מאוד. זה חשוב להחזיק. תודה רבה. ושוב נזכיר, הופעה חגיגית מאוד במועדון התיאטרון 10 באוקטובר, יום חמישי, נינת התארחית ברי סחרוף וגם את פול טראנק, ומוצאי שבת הקרובה, רדסטוק, אמפי פארק, והאלבום שלך, סלף דיסטרקטיב מיינד. זה היה מבטא ישראלי, סליחה על ה... שרתי ציגו כך אמריקאי ויפה, שלא נעים עכשיו. הוא גם כאמור בכל השירותים האפשריים להסתרמה. תודה. תודה רבה לכם.